אלי ציפורי. בוקר טוב, אבי. בוקר טוב, כבר יהיו איתנו גם יוסי פוקס וגם טלי גוטליב. מה היה אתמול עם בן כספית ומה היה אתמול עם מומו פילבר בסיום החקירה הנגדית? אני מבין שהחל בעש. הייתה חקירה חוזרת, היא עדיין לא הסתיימה, הייתה סוערת. פילבר בילה הרבה יותר זמן בחוץ מאשר בפנים, לאור ההתנגדויות. אבל אבי, אמרתי שוב, היה מביך מאוד מצידה של תירוש לנסות לאנשים לדעתי כזה, דרך איזשהו שחיתה או חילוץ של אמירה מפילבר, שאולי הפגישה הייתה לפני מינויו, זה לא הצליח. מסע הלוויה, נתניהו אמר בצדק שיש, זה מסע הלוויה הכי ארוך של הממשלה הזאת, אז יש מסע הלוויה ארוך מאוד של תיק ארבעתן, ואם הוא יצא לדרך, מתי הוא יסתיים? זה תלוי בשופטים, זה לא תלוי בפרקליטות מצידה שמסע הלוויה הזה יימשך עוד שנים. זה בנוגע, תיק 4,000 זל, אמרתי לך, חתום וסגור, נעול ונצור, כמו שהבן כספית אמר על התיק הזה שהוא נעול ונצור, כן. עם השוחד, כן, כן. מוצק ושחירי. אבל בוא נעבור לבן כספית, את המיזה הייתה. לא, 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 תקשיב, בן כן. תיאודור אור כספית, כן. יש דיון, היה דיון, עמית חדד מבקש... זה תיק אלף, נכון? בתיק אלף, כן. מבקש, אפילו גם בתיק אלפיים, כן. מבקש לחשוף את כל אופן ההפעלה שלו והידיעות המודיעיניות של בן כספית על ידי המשטרה. הוא אמר בצורה הכי ברורה, בן כספית היה הגורם המשמעותי מאוד, היה גורם משמעותי מאוד בפתיחת החקירה בתיק אלף. הוא הזין, הופעל על ידי המשטרה פעם אחר פעם, לא על ידי קצין מודיעין זוטר, על ידי בכירי המשטרה, והוא גם סיפר על שיטת העבודה שלו. מה שיטת העבודה שלו? מי סיפר על לבן כספית יש שיטת עבודה? שנייה. הוא מוסר ידיעות מודיעינית למשטרה, מפרסם אותם בעיתון אחרי זה, ואם לא עושים משהו עם ה... דברים האלה, אם מערכות אכיפת החוק לא מקשיבות לבן כספית ולא חוקרות. אז עוברים לכתבות? אז עוברים לכתבות של חיסול על גורמים שלא הקשיבו לעצתו של בן כספית, וכך הוא הראה כתבה שהוא התגולל שם על היועץ. יש לך סימוכין? יש לך סימוכין למה שאתה אומר? הוא הראה הכל, בוודאי הוא הראה איך הוא מוסר ידיעות. לא, שאם לא עושים משהו עם הפרסומים שלו, אז הוא... כן, הוא הראה איך הוא מתגולל בטור אחד, אחרי שהוא מסר, על היועץ המשפטי לממשלה, שלא עשה שום דבר עם העניין הזה. ככה הוא הראה. הוא הראה את זה, הוא קרן על המסך. דרך אגב, הטיעון המוצדק של עורך דין עמית חדד הוא, שבן כספית עצמו הסיר את החיסיון. מהעובדה שהוא מקור משטרתי. הוא התראיין, כתב, אמר, כן, המשטרה פנתה עליי, היא פנתה עליי, לחצה עליי, הלכתי ומסרתי. זה, אני, אף איש אינו יודע אם זה מיוזמתו, לדעתי זה מיוזמתו, אבל המשטרה הפעילה אותו, אין בכלל ספק, תקרא לזה סייען, תקרא לזה מישהו שמגיע על פי דרישה של המשטרה, הוא היה מקור משטרתי, לא פעם, לא פעמיים. אבי, אמרתי לך, מה, מקור משטרתי מהסוג האלה של, אתה יודע, של המחשכים ואלה שמעבירים את החומרים מתחת לדלת ו... לא, הוא העביר אותם ישירות באמצעות מני יצחקי, היה שם יורם נעם, קצינים מאוד בכירים במשטרה, ושהפרקליטות לא תתאמם, היא ידעה את זה, עד ששי ניצן הבין שהוא למעשה מחסן חשבונות, אם לא בודקים, אז הוא הפסיק את זה. זה היה השלב שבו הוא הפסיק את זה. אבל, שים לב, נקודה מאוד חשובה, הפעלתו של בן כספית התחילה בסוף 2015, דצמבר 2015. אתה יודע מתי ניתן אישור, שוב, אישור? שלושה חודשים לפני. שנה אחרי, אבי, זה משמעותי, זאת אומרת שנה לפני... רגע, אני קורא אצלך... שיש שלושה... אוקיי. לא, זה משהו, כן. אוקיי, בסדר. אני בסוף לא תהיה לי ברירה, אני אתחבר ל... שנה לפני אישור היועץ, הממשלה הפעילה משטרה והפרקליטות, שלא יספרו לי סיפורים שהפרקליטות לא ידעה. אוקיי. את בן כספית כמודיע משטרתי, כלומר, פתחה בחקירה פלילית נגד נתניהו, שוב, בלי אישור, שנה תמימה לפני. עורך הדין יוסי פוקס, אתה שומע מה מספר כאן? כן, רגע, אני שומע, ואני רוצה דווקא לפתוח
במה שסיים עכשיו אלי לדבר בנוגע לאישורי היועץ. אתמול מה שעשה עורך דין חדד במהלך הזה, כמובן בבקשה לחשוף את החומרים של בן כספית של תחת חיסיון, הוא רוצה להוכיח שכמו שבתיק 4000 הוכח, זה לא שזו טענה של הסנגוריה, הוכח שהפתיחה בחקירה הייתה לפני אישור יועץ, זאת אומרת שזה פגם חוקתי שצריך להוביל לביטול האישום, היה אותו דבר בתיק 1000. עכשיו למה זה חשוב? כי מי שקורא תזת כתב האישום בתיק 1000, גם באשר למידע שמסר בן כספית, יכול להבין שבן כספית התייצב מרצונו באפריל 2016 במשטרה, ומסר מידע על מילצ'ן ומתנות וכו'. עכשיו, אם זה נכון מה שהיה כתוב בכתב האישום, ורק מיוני ואילך, יוני 2016 ואילך, היועץ התחיל לתת אישורי פתיחה בחקירה בתיק הזה, אז אין לנו פה בעיה חוקתית. אבל אם יתברר שהחומרים יחשפו, וזה מה שטוען עובדים חדד, שהוא לא התייצב באפריל, בוקר טוב, אני פה, אלא שהוא מופעל על ידי המשטרה מדצמבר 2015, המשמעות היא שהמשטרה מנהלת בפועל חקירה נגד ראש ממשלה בתיק מתנות בלי אישור יועץ, בדיוק כמו בתיק 4000. ולשם כיוון אתמול עורך דין חדד, ואני חושב שהחשיפה של החומרים, אני לא יודע מה יחליט בית המשפט, אפילו אם יחשפו המועדים, לוח הזמנים והמועדים של הפעלת בן כספית, זאת יכולה להפוך להיות דרמה גם שתביא לביטול האישום. תגיד ציפורי, אתה עיתונאי ותיק. לא בעיני ה... לא, אני רוצה לשאול אותך שאלה, אני רוצה את הפרספקטיבה שלך. בן תיאודור אור כספית, על פי הקריטריונים, על פי אמות המידה העיתונאים שאנחנו רגילים אליהם, יכול בכלל לשמש כעיתונאי במדינה שהיא לא נאמר איזה רפובליקת בננות או מדינה דיקטטורית אפריקאית? תראה, אני לא בעד חלוקת, אם חלקים ציונים, מעיתונאים, אני לא בעד נוהג. לא, אבל אתה היית, אתה היית פועל כמו שהוא פעל? אני לא הייתי פועל, ואני לא הייתי פועל כמו אחרים שמקבלים הדלפות פליליות, אני אמרתי את זה. אני חושב שאם עיתונאי הוא קודם כל אזרח שאמור לשמור על החוק. קודם כל, עזוב את הסיסמאות על חופש העיתונות, הכל שטויות. קודם כל, הוא אזרח שאמור לשמור על החוק. ברגע שעיתונאים משתפים פעולה עם חוקרים ועם פרקליטים בעבירות על החוק, בין אם זה בהדלפות ובין אם זה להפוך למקור משטרתי בניגוד לחוק, בניגוד להנחיות של המשטרה, אז הם שותפים לעבירות. זו הבעיה הכי חמורה מבחינתי, זו הבעיה. שורה של עיתונאים שקוראים לעצמם בכירים שיתפו פעולה בצורה ברורה עם עבירות על החוק, אבי, עם עבירות על החוק. אגב, אם אני יכול להוסיף, אלי, לא רק שיתפו פעולה, אולי בזה זה עוד יותר מטריד, אלא ששני תיקים מרכזיים שתופרים בפרקליטות להפיל ראש ממשלה, בעצם נולדים על ידי עיתונאים, גידי וייץ, נכון, עם תזת השוחד בעיתון הארץ, ובן כספית עם המתנות של מילצ'ן. זאת אומרת, העיתונאים, זה לא רק עניין של אם עושים עבירות או לא, הם בעצם, הם יוזמים מהלכים שנועדו לחסל פוליטיקאים. זה לא יאומן. טלי גוטליב, עורכת הדין טלי גוטליב. עורכת הדין טלי גוטליב. מה עניינים? בוקר טוב, חברים. תפרו תיקים, עיתונאים. מה השאלה? אמרתי זה לפני 3 שנים. אני אמציא משהו, אקבל איזה מידע, אלך לאיזה שוטר, אעביר את זה לשוטר, ואז אני אפרסם באיזשהו מקום שקיבלתי ידיעה שיש מידע שקרה ככה וככה. תראו איך מהנדסים תודעה של הציבור. אני אספר עליך, אבי, משהו לאיזה שוטר, חבר שלי. ואחר כך אני אכתוב שנודע לי ממקור חסוי, כי אני חייבת לו חיסיון עיתונאי, שאתה עשית ככה וככה. אתם בכלל מבינים את הדבר הזה? זה דבר מזעזע, זה שימוש בבמה הזו שיש לי עיתונאים באשר הם עיתונאים, לייצר ידיעות שהמטרה שלהם זה לפגוע פגיעה פוליטית. מי רוצה עיתונות כזו? ותקשיבו, סיפרתי לכם פעם שהתראיינתי אצל בן כספית, סיפרתי לו כשראיתי באולם בית המשפט בעדותו של ברגר, ברגר היה מנכ״ל משרד התקשורת, השופט ברם שואל אותו, רגע,
נתניהו אפשר לחוקק את תקנות השוק הסיטונאי, שזה תקנות לרעת בזק, אז הוא אומר, כן, אז ברם אומר, רגע, אבל זה לרעת בזק, רצה ככה להבין את זה עד הסוף, הוא אומר לו, כן, אני מתראיינת על בן כספית, אני מספרת את הדבר הזה, הוא קורא לי בשידור בפאטוס לא רגיל, את שקרנית, את שקרנית, ואני אומרת לעצמי בראש, הוא אומר לי, זה בכזה פאטוס, אולי התבלבלתי, לא לקחתי אומגה 3, אולי שכחתי, אתם מבינים שלא שכחתי וגם לא התבלבלתי. הייתי שם וקלטתי את זה בחמשת תחושיי הרלוונטיים. אז אני שואלת אתכם, זה נראה לכם סביר? מה כל כך מטריד אותם? הרי למה עכשיו שתדעו, הפרקליטות אחרי קבורתו של תיק 4000, גם בהיבט השוחד וגם בהיבט של עבירת הפרת אמונים, כי העדים אמרו שנתניהו פעל לא רק בניסיון כפיים, אלא במקצועיות ומתוך ראיית טובת הציבור, למה הפרקליטות עכשיו ממהרת להתעסק עם תיק 1000 ולהביא את הדס קליין על שמפניה או לא יודעת מה? למה? כי יצחק אותה ראש. יודעת שאם יהיה קמפיין בחירות, אי אפשר יהיה להשתמש עוד בתיק השוחד. עד רבה, אנחנו ננגח והימין צריך להרים את הראש ולהזכיר מה עשו לנו ולקרוא לזה בשם ולהרים ראש ורק בכוח ורק בעוצמה. הימין צריך לחזור לשלטון בלי טובות ובלי רחמים ולא בחשת אלא בזכות מוחלטת, אז היא תתעסק בתיק 1000. Okay. כבר אתמול עמית חדד, רק את עוד דבר אחד, כבר אתמול עמית חדד הצליח להוכיח שגם לתיק 1000 לא היה אישור לחקור את ראש הממשלה נתניהו. אוקיי, רק אני רוצה...